אני מאוד רוצה להודות לעמותת ונתת על שיתוף הפעולה הנהדר שעושים ביחד עם החצר, יש לנו אפילו חולצה משותפת, כי באמת אנחנו זוכים לעשות המון פרויקטים, ובכל פעם שמגיעה אלינו קבוצה כזאת ליום של התנדבות, אנחנו רואים שינוי משמעותי גם בחזות של החצר, ובעיקר במוטיבציה שלנו כמנהלים, במוטיבציה שלנו כעובדים להגיע לעבודה, כי אנחנו מרגישים שיש מישהו שרואה אותנו, יש מישהו שאכפת לו מאיתנו, ושאנחנו עושים משהו טוב. כאן בחצר אנחנו דוגלים בעירוב של אוכלוסיית מתמודדי הנפש עם אוכלוסייה הכללית, ולכן כל פעם טורחים להזמין לפה כמה שיותר אנשים. אנחנו מקיימים פה אירועים קהילתיים, סדנאות והדרכות בנושאים שונים. יש לנו מערך מתנדבים שמגיעים או לימי התנדבות מרוכזים, או מתנדבים שמגיעים בעבודה יומיומית. כי עבודה של אדמה, עבודה עם צמחים, למעשה איזשהו כלי טיפולי. המעקב הזה אחרי צמח משלב הזריעה שלו ועד שהוא פורח ומניב את הפירות, הוא באמת איזשהו כלי טיפולי שיכול לגרום למתמודד לראות את התהליך, לראות תהליך של צמיחה, שינוי ושיפור, שזה למעשה חלק מתהליך השיקומי.